טוב, שלום לכולם, זה מיכה שראל. היום יום שלישי, ה-16 לאפריל 2025, ואני עומד עכשיו לספר לכם על תולדות הרעיון ה-15 עם השטן. ואני אקדים ואומר כמה דברים על הרעיון הזה, מכיוון שהוא התקיים אתמול. אתמול היה 15 לחודש, והיום ה-16 לחודש, הרעיון ה-15, וגם המספרים הם מאוד מאוד אופייניים וטיפיקליים למשהו מסוים. ובנוסף לזה, זה הרעיון ה-15. עכשיו, אני מהרעיון ה-14, עברו איזה שבועיים או משהו כזה. אני הכנתי את עצמי לרעיון הזה, כי אני ידעתי שאנחנו הולכים לדבר על משהו מאוד מאוד עמוק, מאוד מאוד אפל, והבנתי שאם הוא יסכים, הוא יספר לי בדיוק איך הוא לוכד נשמות והופך אותם לבני ברית אפלים, שהם חזקים בדיוק כמו הזמן שהם מצליחים לטרוף ולא להתערף, גם אחרי החיים. מאוד הזכיר לי את הטריינינג שהוא עשה לבנות, הבנות הערפדיות שלו, המחסלות. את הטריינינג שהוא עשה להם מההתחלה עם הפיתוי ואחר כך עם המצב שהם היו צריכים לעבור את מבחן הערפדות. ומי שלא עברה אותו מתה, מי שעברה אותו הפכה להיות מה שהיא הפכה להיות. והקיום שלה היה תלוי במידת היכולת שלה להיות הכי חזקה. או חזקה מספיק כדי לשרוד, כי אם לא, פשוט היו טורפים אותה, אוכלים אותה, גומרים אותה. כבן אדם, אחרי זה הייתה הופכת להיות לישות שחורה אחרי החיים, אבל זה בערך המסלול. ואני ידעתי שהולך להיות פה משהו מאוד מאוד רציני, מאוד כבד, והכנתי, כמו שאמרתי, את עצמי, אתם יודעים ש-15 זה המספר שלו. בתר הוא 15 זה המספר שלו. 5 ועוד 1 זה 6. הדרך ששולט בבני אדם זה 6 ו-1. 6 פלוס 1. הוא תופס אותם על ידי האחד, הוא נכנס שם במקום הקובננט, כי 6 זה סוג של צימות. זה יכול להיות צימות נהדר אם זה אלוהים שם, אבל אם זה הוא, זה מוות. והוא עשה שיפטינג למין האנושי מ-4 ו-3, או 3 ו-4, שזה קוסמי, נשמה ו-4 פלנטרי, ל-6 צימות ו-1 אלוהים, שהוא האלוהים, כלומר כלא מושלם. That's the meaning of 6. כשהעניין הוא שזה לא נשאר ב-6, הכוונה שלו זה להפוך את המין האנושי לעבדים ב-7, ואת הפלנטה לבית כלא אחד גדול, עד שהיא תיהרס לגמרי. זאת הכוונה שלו. Okay, so we know a little bit more about 6. עכשיו, הרעיון ה-15 בדיוק היה על ה-soul possession. וזה הכניסתי לעמדה של מיקוד מאוד מאוד חזקה, בנוסף לזה שאירועים שהייתי עד להם סביבי, טעמו מאוד את הרעיון. סלחו לי פה, משהו החליט שהוא רוצה להיות אונליין, למרות ששמתי אותו אופליין, אז אני רק, כן, יפה. עכשיו, האירועים האלה שהייתי עד להם היו אירועים של מאבק גלוי בין אור לחושך, שהרבה מאוד תופעות שאני דיברתי עליהן הפכו להיות מה שנקרא חלק מההצגה האנושית שראיתי, ועם כל הדרמה הזאת הלכתי בסופו של דבר, הייתי צריך להגיע לרעיון, ואני התקשרתי אל המשרד שלהם, ואמרתי להם, אוקיי, אני מוכן, אני יודע שאתם רוצים, וגם אני מוכן כבר, אתם תבואו, תיקחו אותי. עכשיו, הגיעה המכונית, הלימוזינה, ונכנסתי, היה שקט, רגע, שנייה.
היה שקט כזה, מין אווירה כבדה באוטו, והסתכלתי על המושב של הנהג, כמובן ראיתי אותו מהצד, זה היה שוורצנגר, הוא היה מאוד רציני, משקפי שמש, ולידו ישבה גברת שנראתה כמו נזירה לכל דבר, לבושה בשחור לבן, והכל מין צווארון אדוק, יפהפייה, אבל עם שביס, והסתכלה קדימה. אמרתי שלום, היא ענתה לי שלום ולא הפנתה לי את הראש. מלפניי היו בסך הכל קפה, לא היו סיגרים, היה רק מים וקפה, ואז אמרתי להם, כבד היום, כן? אז היא אומרת לי, מסובבת טיפה את הראש, אומרת לי, הלא ידעת? בשפה שייקספירית, ואני אומר לה, כן, ידעתי. היא אומרת, טוב. וככה הייתה הנסיעה השקטה, ועלינו למעלה, שנכנסנו לחדר הקפלה, דממת מוות, לא היה שם אף אחד. לא היה מזכירות, לא היה כלום. הגברת לוקחת אותי בצעדי נזירות מושלמים אל החדר, פותחת את החדר, ואני נכנס לחדר, ויושב שם משהו שאני לא ציפיתי לו. עכשיו, אני נרתעתי, כי לא הייתי מוכן לזה. היא מיד סגרה את הדלת והלכה אחורה, אבל מה שראיתי מולי זה דמות. היא לא נראתה כמו אותו בן אדם, או דמות אדם שראיתי עד כה. היא הייתה גבוהה בערך פי 2, בערך 4 מטר. היא ישבה על כיסא גדול, והיה לה פנים מאוד מאוד לא אנושיים. בוא נאמר, יותר דומים לפנים של נחש. או שילוב של נחש עם חתול, אני לא יודע בדיוק מה זה היה, אבל זה היה מאוד מפחיד. והוא ישב, היה לבוש בגדים רגילים לגמרי, אפורים, גדולים על המידה שלו. הוא אומר לי, אתה רוצה לשבת או שאתה רוצה לחזור הביתה? אמרתי לו, לא, תן לי דקה להתאושש ואני אשב. עמדתי, לא ישבתי. קצת הרגשתי לא נוח לשבת מול דמות של 4 מטר, שגם שהיא ישבה, היא הייתה בגובה 2.5 מטר. ואז הוא אומר, שתרגיש לשבת, תשב. בסך הכל אני פה, אני רק עכשיו מראה לך קצת מאיך שאני נראה, לא את כל איך שאני נראה. אבל עד עכשיו 14 הרעיונות לא ראית את הדמות שלי ממש, עכשיו אתה רואה את ההתחלה שלה, רואה את קווי המתאר שלה. קווי המתאר שלה לא היו אנושיים. גם הידיים שלו היו יותר מחוספסים, הציפורניים שלו היו מחודדות, הסתכלתי למטה, זה לא היה רגליים של בן אדם, אבל זה היה רגליים גדולות מאוד שהיו בתוך, כי יכולתי לראות חלק מזה, לא ראיתי את כפות הרגליים, כי הם היו בתוך מין כסת כזאת, ששמרה עליהם, על הרגליים, ולא יכולתי לראות, אבל את הידיים ראיתי. בקיצור, ישבתי מולו ואמרתי לו, כן, הרעיון ה-15, היום ה-15 לחודש. אנחנו הולכים לדבר היום על soul possession, על הבעלות של הסול. הוא אומר, כן. ולצערי אני לא יכול לכבד אותך היום, אין חגיגות היום, היום זה רעיון מאוד מאוד כבד ורציני, אתה תפקידך להעיר אותו קצת, כי אני לא הולך לעשות אותו קל, ואני לא הולך לעשות אותו נחמד, ואני לא הולך לחסוך מכם את מה אני עושה פה. זה יהיה קשה לרוב האנשים בכלל להקשיב לזה. בעיקר לאנשים מסוימים שיקשיבו לזה. אבל לרוב האנשים יהיה קשה. כי מדובר פה על משהו שהוא לא ידוע להם, הם לא יודעים עד כמה זה עמוק, אפל ונוראי, מה שאני הולך לספר לכם. עכשיו, או מה שאני אספר לך, שתספר להם, ועדיין אני צריך להגיד לך את זה, מכיוון שאני פותח את הכל. את הכל זאת אומרת שאני לא נכנס לפרטי פרטים, אבל אני נותן כל כך הרבה שאתה לפחות תוכל להשיג את המסקנות שלך ולהעביר אותם לאחרים. אמרתי, אין בעיה. אוקיי, אז אני יושב מולך כרגע, ואתה רוצה לספר לי על soul possession. הוא אומר, כן, אבל לפני שאני בכלל נכנס לעניין, צריך להסביר לאנשים, שראל, אגב, הקול שלו היה מאוד עמום, הוא היה יותר עבה, קול עבה, נמוך, יותר מתחתי, או
חסר רגש לחלוטין. אם עד עכשיו שמעתי אותו צוחק לפעמים, לא היה בו שום דבר רגשי כאן. והוא אומר לי, אבל קודם כל אתה צריך להעביר להם מושגי בסיס שיבינו על מה אנחנו מדברים. כשאתה אומר soul possession, הם לא יודעים שום דבר על soul. אמרתי, כן, טוב, אז תסביר לי על soul וספיריט. וברור, זה אחד וחלק מה שאני צריך להסביר לך קודם, כי אחרת אם לא תדע את זה, או לא ידעו את זה, הם לא יוכלו להבין את הרעיון הזה. עכשיו, סלחו לי רגע, אני לוקח שלוק. אוקיי, אמרתי לו. תסביר את ההבדל בין soul לספיריט. אומר בקצרה, יש הרבה מה להגיד על זה. ההבדל, יש כמה הבדלים עיקריים. soul אחראית על הגוף שלך. היא צריכה לשמור על השלמות שלך, על הבריאות שלך, על תקינות התהליכים. זה הסול שלך. אני כמובן מחורר את הגוף שלכם, והסול שלכם בפאניקה, מה שגורמת לי להיות מסוגל לחדור לשם ולהכניס שם כל מיני ישויות ושדים דרך הפצעים שאני גורם שם, ולגרום לסול לרוץ כל הזמן בפאניקה, לחפש איזשהו פתרון, איזשהו איזון, ובדרך כלל זה הפתרונות שלי. הסול אחראית על הגוף שלך, על השלמות, היא גם תילחם בך אם תעשה התפתחות אישית. שיקח אותך מעבר לאזורים שהיא מבינה בהם. היא לא תסכים, היא תפחד. גם אם לא הייתי מתערב בתוך המהלך האנושי, הסול הייתה כמו ילדה קטנה. אם אתה לא מסביר לה מה אתה עושה, ואתה עושה זה בעדינות, היא תפחד. בייחוד אנשים שלוקחים את עצמם לתהליכים עמוקים שהם לא רגילים באזורים הפיזיים. עכשיו, הספיריט זה משהו אחר לגמרי. לסול יש לי נגיעה מוחלטת. אני יכול למעשה להשתלט על הסול שלכם מלמעלה עד למטה, מה שאני לא יכול לעשות עם הספיריט שלכם. הספיריט שלכם זה של ההוא, ואני לא יכול לגעת בה. לצערי, זה הדבר היחידי שאני לא יכול לגעת בו, בתוך המערך האנושי, כי הוא בלתי ניתן לנגישות, אני לא יכול לגשת אליו. זה הדבר היחידי שבו להוא יש יתרון עליי, שזה קשור אליכם, שמה שאתם מקבלים זה הוא בעצם. כי כשהוא שם את עצמו, לי אין גישה. עכשיו, נכון, אתה יכול להגיד, שטן, זה אומר שאתה מפסיד לאלוהים. כי אני מפסיד לאלוהים בגדול. קשה לי להגיד את זה. אבל מה זה הגדול הזה? בני אדם נמצאים איפה שאתם נמצאים, ופה אני מנצח ב100%. זאת אומרת, אם אני מנצח את נציגי האלוהים, זאת אומרת שניצחתי אותו, כי הוא תלוי בכם. הגדילה שלו תלויה בכם, הגדילה של היקום תלויה בכם. ואם אני מעכב אותה, אני מעכב את היקום, אני מעכב אותו, זאת אומרת שאני יותר חזק ממנו. אז זה בסדר שיש לו חלקים שאני לא יכול להגיע אליהם, אבל בפועל אני מנצח אותו. אמרתי לו, אוקיי. עכשיו, מה זה הספיריט? אתה יכול להסביר על הספיריט. הוא אומר, כן, הספיריט זה חתיכה ממנו. זה לא שלכם, גם הסול לא שלכם. הסול היא של הפלנטה, היא בעצם ספיריט שברמה של הפלנטה אמורה לשמור עליכם. זה נקרא סול, אבל אתה יודע שלכל חיה יש סול, לכל בעל חיים ולכל צמח. זה סולס בדרגות שונות של נחיצות, כי אתה יודע, יש פונקציות אחרות לצמחים, בעלי חיים, בני אדם. לבני אדם יש את הסול הכי מורכבת, זאת הסול שאני הכי אוהב. כי היא מסמלת בעיניי את הניצחון המוחלט על ההוא. עכשיו, ספיריט זה משהו שאני לא יכול לגעת בו כי זה הוא, ואתם נושאים אותו. הדבר היחידי שאני יכול לעשות זה לבודד אותה בצורה כזאת שהיא תיקלה בתוך העשייה שלכם. ואז המלאכים או מה שבא לעזרת בני אדם או לעזרת גופי האור האלה זה לחלץ אותה מתוך הכלא שאתם למעשה בהסכמה שלכם ללכת אחריי בניתם עבור הספיריט שלכם. לפעמים הספיריט כלואה והיא לא יכולה לחזור הביתה. וזה הניצחון השלם שלי, כי אז אני יכול גם לתפוס אותה, ואם אני תופס אותה, אני מרסק אותה. זה מקרים נדירים מאוד שאני עושה את זה, אני לא מצליח לעשות את זה כמעט בכל מקרה, אבל היו לי כמה הצלחות בעניין הזה. זה הגולת הכותרת של היכולות שלי, לרסק את אלוהים בתוך הארנה של בני אדם.
זה ההבדל בין ספיריט לסול. הספיריט היא בסך הכל מצפן שצריכה לכוון אתכם אליו, למעלה, אל הבריאה, אל היקום. הסול צריכה להשגיח על שלמותכם. יש לכאורה סתירה, כי הסול תתנגד, אם אתם תעשו דברים שהם מחוץ לקופסה והסול לא מבינה, היא תציב התנגדויות ותתחיל לפחד. אתם צריכים לקחת אותה ולהסביר לה, אבל בהיעדר יכולת אישית להסביר לה, ובעובדה שאתם נטשתם את המערכת האנושית, מה שקורה זה שהסול נשארה לבד, ואז היא צריכה לטפל בכל העניינים שלכם. ואז היא בפאניקה נוראית, ואז אני משתלט עליה. כי הכי קל להשתלט על ישויות בפאניקה. זה ההבדל בין ספיריט לסול, אומר השטן. בקטנה, רק שיבינו מה זה. ועכשיו אני צריך להסביר לך עוד הסבר קטן. יש מה שנקרא, ביטוי באנגלית שנקרא engraving, וביטוי באנגלית שנקרא embossing, אוקיי? embossing ו-engraving. תגיד למתרגם שלך שלא יטעה במילים. עכשיו, מה ההבדל? אמרתי לו, כן, embossing זה בלט, ו-engraving זה חרת, זה חריטה. אומר, כן. זה שני מושגים שאתה צריך לזכור אותם בתוך ההסבר שלי על ה-soul possession, מכיוון שהם יעזרו לך מאוד מאוד להבין. למה בסופו של דבר יש אנשים שמוכרים את נשמתם אליי, והם עושים את זה בשמחה רבה. אתם תבינו מה זה למכור את נשמתך לשטן. זה לא דבר שהוא נראה, אתה יודע, זה נראה מאוד דרמטי, אבל זה תהליך שיכול להיות מאוד ארוך ולא מורגש. יש מקום שבו אתה לא יכול לחזור ממנו, אבל בוא נראה. אתה זוכר את הסרט חזרה לעתיד, הסרט המדהים הזה שעשיתם? עם קונספטים מדהימים שהסכמתי לשחרר לכם, למרות שאתם לא מבינים מה החיים שלכם בעניינים האלה. אמרתי כן. יש את הקטע בסרט האחרון עם הרכבת. שהרכבת עוברת את העל חזור, היא לא יכולה להעיט לפני התהום. היא בכל מקרה תיפול לתהום כשהדרך תיגמר. גם אם תעיט עכשיו בכל הכוח. עד אז היא הייתה יכולה להיעצר על הקצה. תזכור גם את זה, בסדר? אנחנו רוצים לזכור להמשך בלט, חרת ואת הרכבת שעברה את נקודת העל חזור. עכשיו אני רוצה להכניס לך איזה צ'פחה על הכתף. אמרתי לו בסדר, בלי אל תעשה את זה, אבל אתה יכול, הבנתי מה אתה רוצה לעשות. הוא אומר אני רוצה עכשיו להתייחס אל מה שעברת בשבועיים האחרונים או בשבוע האחרון. ואז קיבלתי ככה, האוזניים שלי ככה עמדו, כמו של אלפים כזה, ככה אמרתי לו כן, ואז הוא אומר לי, אתה שמת לב שהייתה הצגה גדולה שהסבירה לך והראתה לך את כל הדרמה של מכירת סול. אמרתי לא, אני לא ראיתי את זה. טוב, אני אתרגם לך את מה שראית. בוא נשאל אותך שאלה. למה יש אנשים עם נטייה להתאבדות ויש אנשים שאין להם נטייה להתאבדות? אמרתי לו, זה קשה מאוד. אני מעריך שאנשים שיש להם נטייה להתאבדות, הם עברו עינויים שלך או עברו איסורים בגלגולים כאלה ואחרים והגיעו לפה עדיין עם פגיעות קשות מאוד, או שיש להם ניסיון התאבדות קודם בגלגול קודם. הוא אמר לי יפה מאוד. אבל גם אנשים שניסו להתאבד בגלגול מסוים ולא הצליחו, יש להם נטייה מובהקת לחזור על זה בשנית. אוקיי? תזכור את זה גם כן. מתאבדים תמיד יש להם רזומה. הרזומה של התאבדות זה אומר שאו שהם עונו, או שהם נפגעו מאוד, ויש להם היסטוריה גלגולית קשה שלא פתורה, שהם ניסו להתאבד או בגלגול קודם או עכשיו, או שהם הצליחו. הם הגיעו לפה אחרי התאבדות. עכשיו, תמיד תזכור שבן אדם שניסה להתאבד או יש לו נטייה כזאת, יש לו מה שנקרא בלופרינט התאבדותי. מה זה אומר? זה אומר שהנשמות האלה, גם אם הן עושות עבודה קשה, הן הרבה יותר מסוכן להם ממני. אני יכול לקחת אותם הרבה יותר בקלות. בדרך כלל הן נשמות מאוד מאוד סובלות, בדרך כלל הן במעגלים שהם לא יוצאים מהם. במקרה כזה, אם אני מוצא נשמה מתאימה, אני מכשיר אותה
לאט לאט למכור לי את הנשמה שלה. מה זה מכירת נשמה? ומה זה הרמה של הנשמה? הנשמה היא בעצם אמורה לשמור על השלמות של הגוף שלך. והיא תעשה את זה בכל מקרה, והיא לא מתחשבת מי האלוהים שלה. יש לה תפקיד ארצי. היא לא יודעת אם זה אלוהים, היא לא יודעת אם זה השטן. היא צריכה לשמור אותך סייף. גם אם אתה נמצא במלחמה, היא תרצה להוציא אותך מהמלחמה. לא מעניין אותה מי מנצח ובאיזה צד אתה. היא מעניינת שתישאר בחיים, אוקיי? והשאלה המרכזית היא, מיכה שראל, זה איך אתה נשאר בחיים, אוקיי? איך אתה נשאר בחיים? האם אתה נשאר בחיים כבן אדם, או אתה נשאר בחיים כמשהו אחר, אחרי שמכרת את הסול שלך? עכשיו בוא נראה איך זה קורה. בדרך כלל אנשים שמוכרים את הסול שלהם, זה אנשים ממורמרים, כועסים, או שהציעו להם לעבוד בעבודה מפוקפקת ולהרוויח עליה הרבה כסף. הם יכולים להיות אנשים מאוד טובים. יכול להיות שלא הציעו להם כסף. יכול להיות שהבן אדם הזה שיש לו נטיית אגו חזקה, אתה יודע שאגו זה רגשי נחיתות וסופר רגשי נחיתות, זה רגשי התנשאות. זה הכל אני. ברגע שבן אדם מגיע למצב שבו יש לו רגשי נחיתות קשים מאוד, הוא ינטה לעשות דברים שאין בהם שום זולטנות או התחשבות, אבל בגלל שהוא לא יכול להראות את זה, הוא יצטרך להראות לעולם שהוא עושה את ההפך. כמו המשפט הידוע שאתה מכיר מהמורה הגדול שלך, שהטריד אותי במיוחד. אז אמרתי לו, לא רק הטריד אותך, גם יכול להיות שהיה גורם פקטור בהפסד שלך בעוד זמן לא ארוך. הוא אומר, את זה נראה. אבל... רגע, רק שנייה, אני עושה הפסקה מתודית. אז ממשיך ואומר השטן, אם יש בן אדם כזה שיש לו רגשי נחיתות קשים, הם הופכים מהר מאוד לרגשי התנשאות. עכשיו, אדם כזה ינצל כל מה שיש לו כדי להדיר את שמו. הוא גם יהיה מאוד מאוד אגואיסט. לפעמים יגיע לרמת נרקסיסטיות. לפעמים יגיע לרמת עמימות גדולה והולכת כלפי אנשים. אבל בד בבד הוא גם יגיד כמה שהוא רוצה לעזור לאנשים. מכמה שהוא יהיה חייב לתחזק את האגו שלו. עכשיו, אותו בן אדם בשלב כזה, יש לו עדיין קולות שאומרים לו, שצועקים עליו, שאומרים לו, תפסיק עם זה. אבל במקרה הזה של אדם שבסופו של דבר ימכור את הסול שלו, הבן אדם הזה לא מקשיב לקולות האלה. הוא מקשיב לקולות שלי, שאומרים לו, תמשיך לעשות את זה. עכשיו, אני לא מדבר ישירות, אני מדבר דרך דמונים. דמונים זה ישויות אדם שעשו מעשים נוראים. הם מכרו את הסול שלהם בשלב מוקדם מאוד, עם תקסים שטניים, ויש דרך לעשות את זה. החבר'ה שלי יודעים איך לגרום לבן אדם למכור את הסול שלו גם בגיל 25, או לפני שהוא התחיל לחיות בכלל, או בגיל 20. תקסים מאוד מאוד אכזריים. אבל אנחנו לא מדברים על המקרים האלה. זה החבורה, הרנק הגבוה שלי. אני מדבר על אנשים מהיישוב, אנשים שאתה מכיר אותם. להגיע למצב שבו אדם ימכור את הסול שלו, הוא צריך לעשות מספיק מעשים בהשראת ישויות אדם דמוניות, שהן בעצם ישויות שעשו מעשים איומים ונוראים בחיים שלהם, שמאוד אוהבים לשכנע אנשים כאלה להמשיך לעשות אותם. הם מפתים אותם בכסף, הם משקרים אותם שיהיה להם נהדר, הם מרמים אותם, אומרים להם שהם עושים דבר נהדר, הם מצילים את המין האנושי בזה שהם גונבים אותו. כל מה שמעניין אותם זה טובת הנאה אישית, אבל הם ימשיכו להציג את עצמם כפילנטרופים. ולצעוק את זה. עכשיו, אותם אנשים שממשיכים לעשות את זה, הם לאט לאט מתקדמים על פסי הרכבת אל אותה נקודת אל חזור. נקודת האל חזור היא לא כל כך זמינה, היא רחוקה. קשה להגיע לנקודת האל חזור, אני חייב לומר לך. אבל היום בעולם הרבה יותר קל לי מאשר לפני 100 שנה. היום בעולם הפיתויים הרבה יותר חזקים. אתה יכול, באים הדמונים ומשכנעים אותו ב1,001 שכנועים.
באים עוד אנשים שהם מושפעי דמונים שמשתפים איתו פעולה. ואז זה הופך להיות שליטה חברתית שלי חזקה מאוד בתוך העשייה הזאת של הקבוצת אנשים, שהיא בעצם מחזקת את האגו של אחד של השני. ומקרבת כל אחד ואחד יותר ויותר אל נקודת האל-חזור. תכף אני אדבר איתך על נקודת האל-חזור, אבל לפני זה אני רוצה לדבר איתך על הבלט ועל אחרת. עכשיו, כל אדם, לא משנה מה הוא, העולם הזה מלא בשדים ומלא במלאכים. כל מעשה שהוא אגואיסטי יקרב אליך יותר שדונים, בדרגה כזאת או אחרת, או שדים. מעשים קשים, או מה שנקרא מזוכיזם קשה, או סדיזם קשה, יזמן שדים יותר גדולים, שיכולים לתמוך בבן אדם להרוג את עצמו לאט לאט, במעשה פסיכופתיה. אבל האזור הפסיכופתי הוא כל האזור שקרוב מאוד אל נקודת האל-חזור. אחריו זה הכל פסיכופתיה. עדיין לפני נקודת האל-חזור אפשר לעצור. אבל אני אומר לך משהו אחד, שראל. אותם אנשים שהולכים וכל פעם שהם עושים משהו רע, אותם דמונים שהיו סביבם עושים דאונלוד פנימה. כלומר, יש להם מה שנקרא גישה פנימה החוצה. עכשיו כבר הם הופכים להיות מה שנקרא עם access במערכת. They are engraved. במעשה לא טוב שעשית, אלא אם כן אתה מתקן אותו, ואז אתה מוציא את הדבר הזה ואתה מרפא אותו ואתה גורם לו לברוח משם על ידי איזשהו angelic structure של סליחה ושל משהו שקשור אל ריפוי, שאתם עושים את זה מדי פעם. אתם מנסים לעשות את זה. אוקיי? אז יבואו צורות קריסטליות מלאכיות ברמה כזו או אחרת והם יגרשו את אותו השד וירפאו את המקום. אבל זה צריך להיות החלטה של בן אדם. עכשיו, אם בן אדם ממשיך לעשות וממשיך לדחוף את המעשים האגואיסטיים שלו, אגב, אם הוא מהונה אנשים, נאמר, הוא מהונה אנשים, יהיה לו קל יותר להונות כל הזמן. עכשיו, אם הוא בסכנה שהוא יתגלה, אז הוא חייב להונות ולהסתיר ולעשות זה עוד יותר חזק. הוא חייב לגבות את השקרים שלו וההונאות שלו בעוד שקרים וההונאות. אגב, אני נותן לו כל מיני יכולות, כמו יכולת שליטה, יכולת דמגוגיה, יכולת משחק לא נורמלית. זה עובד יפה מאוד על אנשים שמאוד מאוד בורים וטיפשים. אבל בדרך כלל שאנשים כאלה מגיעים לרמה הזאת, הם יודעים שזה קהל שהם יכולים לנצל אותו בכל צורה אפשרית. וכמובן לעשות פרצופים, because they are very good in making faces. These are the people that are allowing themselves to go ego, אמר השטן באנגלית. עכשיו, מה קורה עם אותם אנשים שמתקרבים לאט לאט, הם עושים עוד מעשה, עוד עונה, מגבים את זה ועוד מעשה עונה. אתה זוכר את המתאבדים שנתתי לך בהתחלה. ברגע שבן אדם יש לו פרינט של התאבדות, יש לו מה שנקרא צ'אנל שדמון יכול להיכנס ולגרום לו להפיל את עצמו מבניין. זה שכנוע דמוני להפיל את עצמך מבניין. זה נגד הסול שלך. בוודאי נגד הספיריט שלך. הסול לא רוצה למות. אבל כשבן אדם קופץ, הוא צריך להתגבר על הסול שלו. ניתן להתגבר על הסול בשתי צורות. או שאתה, מה שנקרא, לוקח אותך תחת חסותך כאדם מפותח מאוד, מפותח באור, מפותח אצלו. או שאתה מביא את עצמך לכל כך הרבה כאב, או הכאב בחיים שלך הוא כל כך גדול, והסתירה הפנימית זה עדיין לא אנשים שמכרו את נשמתם. אנשים שמתאבדים הם לא מכרו את נשמתם. אז זה רק דוגמה, אבל הם עוברים את הסף שהסול יכולה לעצור אותם, ואז הם מתאבדים. בדרך כלל הם מקבלים הזדמנות שנייה אם יש להם מספיק כוח. הם לא אנשים רעים, הם פשוט סובלים. גם סבל גדול מאוד יכול להביא אותך למצב דמוני, דמוני סביל, או גוסט שהוא מאוד ממורמר, שזה מצב שהוא לימבו, מצב שהוא תקוע בין עולמות. אני עושה הרבה צרות בתוך המערך האנרגטי הנשמתי של אנשים. אומר השטן בקולו הנמוך. אגב, הוא מדבר בשקט ורצוף, כפי שאתם רואים. אני פשוט מתחבר אל מה שהוא אומר, כי אני בעצם צריך to recall everything. ואז הוא אומר דבר כזה, תראה, אתה הרי היית עד לכל הסיפור הזה. אתה הרי עד לכל, אתה רואה את הכל. יש שם אנשים רבים שאתה היית בקשר איתם, אתה רואה מה נעשה.
אתה הרי רואה תהליכים אנרגטיים, נכון שראל? כן, אני רואה. אתה רואה מה קרה שם, איך שאנשים התחילו לעשות את מה שהם עשו, והתחילו לגבות את מה שהם עשו בעוד מעשים כאלה, בעוד מעשה רמייה, בעוד עונה, הם אהבו את הכסף. הם אהבו את הכוח שלהם על מטומטמים. אלה דמונים קטנים שאני מאמן. אלה בדיוק אותם אנשים שבסופו של דבר הם יכולים גם למכור את הסול שלהם, אם הם לא ישימו לב. אתה נפלת עם סוכנת כפולה השבוע. אמרתי לו, אני יודע. לא, בוא אני אספר לך, לא נפילה גדולה, אבל פלטת פליטת פה, שהביאה למצב אירועים שאתם צריכים לעשות עכשיו מאבק שונה אל מול הסיטואציה שאתם רואים, כל אותם אנשים שעובדים בשביל ההוא. אוקיי, אתם רוצים להביא את האמת לאור, אתם רוצים להציל אנשים, אתם רוצים להביא צדק, כי חברה טובה שלכם הלכה. לקחתי אותה, כשהיא יצאה היא לא באה איתי, לקחו אותה ישר המלאכים, אבל זה היה כיף לראות איך החבר'ה שלי פשוט מסובבים אותה עד מוות. כן, אני מבין שיש לך כיפים כאלה. הוא אומר לי, אבל שים לב, אני רוצה לספר לך על סוכנים כפולים. סוכנים כפולים ברמה של כוחות בין בני אדם, הם בעצם אגואיסטים קטנים. הם רוצים את טובת עצמם, לא מעניין אותם מי צודק ומי לא, לא מעניין אותם אידיאולוגיה ולא מעניין אותם כלום. בדרך כלל מקבלים כסף משני הצדדים. המצב הזה משתנה ומעצים מאוד כשאתה נהיה סוכן כפול במאבק שלי עם הבורא הזה. מה שקורה במצב כזה, שאדם לא יכול להיות סוכן כפול. או שהוא שלי או שהוא שלו. אם הוא סוכן כפול, הוא שלי, והוא שלי, ורמת ההידרדרות שלו בתוך הקטע שלי היא מאוד חזקה. כי למשל, אתה לא יכול בתור סוכן כפול לגבות רוצחים. אוקיי? אתה לא יכול למסור מידע לרוצחים או לגנבים בקנה מידה גדול, אוקיי? אתה לא יכול למסור להם מידע שיקדם אותם. בתור סוכן כפול, ברגע שעשית את זה, עברת לצד האפל. לגמרי, והתקרבת מאוד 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 אל העל חזור. סוכנים כפולים זה סיכון גדול מאוד, אבל זה התאבדות שזה מדובר במאבק שלי איתו. אותה סוכנת כפולה עשתה את מה שהיא עשתה. אתה חטפת, אוקיי? התוכניות שלכם השתנו קצת. סבבה. אני מכיר אותך, שראל, אתה הרי התחלת כבר ישר, כי אתה לא תוותר, נכון? אדוני, השטן אני לא מוותר, ואני אף פעם לא ויתרתי, אתה התגרת אותי במקום מאוד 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 כואב. ומקום שאני לא יכול לשתוק, זאת החברה שלי שלך. הוא אומר, כן, לכן אנחנו באים, אנחנו מאוד רציניים היום, אתה מבין? היא ברחה לי מהידיים, לא יכולתי לקחת אותה, אבל שחררתי אותה עד המוות, בידי אותם אנשים. עכשיו באה הסוכנת הכפולה, גנבה ממך מידע, והלכה לספר לאותם פושעים, שיהיה להם יותר כלים להתגונן. הסוכנת הכפולה הזאת, היא אכלה אותה ביג טיים. אתה מבין? סוכנים כפולים במאבק שלי ושלו, נופלים לידיים שלי כמו פרי בשל. זה מהלך מינוף אנרגטי לכיוון הלא נכון. או שהיא מטומטמת, אבל זה בסדר, אני אוהב מטומטמים. יש שם מספיק מטומטמים באזור. אגב, גם האנשים שעושים את מה שהם עושים, הם לא חכמים במיוחד. הם קטנים מדי בשביל להיות רעים מאוד, אבל הם מתקרבים, כולם, לנקודת אל חזור. נקודת אל חזור זה אומר, ואני אסביר לך מהי נקודת אל חזור, במקום שאדם מוכר את הנשמה שלו. פה אני לוקח אתכם לגמרי. זה קצת עצוב בשבילכם, מכיוון שאתה עושה מעשים שאתה צריך אחרי זה לגבות אותם כדי לא להתגלות. אתה לא מסוגל לעצור ולהגיד טעיתי. אתה לא מסוגל לעצור ולהגיד אני לא בסדר. אתה תהיה חייב לרמות את כולם ואת עצמך. ותתחיל להאמין במה שאתה אומר. אם למשל בעבר שלך, למשל, קח לדוגמה אנשים שהתעללו בבעלי חיים בעבר, יותר קל לי לקחת אותם אל האזור הזה. אם הרגת בעלי חיים או התעללת בהם, כן?
בעבר, יש לך מה שנקרא חור דמוני בתוך המערכת שהוא לא יתרפא, אלא אם כן אתה תעשה מעשה מאוד מאוד קיצוני של תיקון. אותם אנשים בדרך כלל לא עושים את זה. החור נשאר, וכמו שהם עשו לחתולים, בסוף הם יעשו לבני אדם. זה חלק מהמחירה שאנחנו מדברים עליה בפגישה הזאת. שראל, אתה עדיין בחיים? אני אומר לו, כן, אני מקשיב לך, אני רואה בדיוק על מה אתה מדבר. עכשיו תראה, יש שם אנשים בתוך הקבוצה שעושה הונאה גדולה מאוד בשליחותי המשמחת, כי אני מאוד אוהב אנשים שעושים את זה. הם משמחים אותי, אתה יודע, האנשים האלה שאתם רוצים לעזור להם, שהם פתאום התעוררו לסיטואציה על הפלנטה, ומה קרה להם? פתאום באו החבר'ה שלי, אני קורא להם המהונים הנאמנים, המהונאמנים, והתחילו לסובב את כל הקהל הזה. אבל קרה מקרה בדרך, כי הם קטנים מדי, הם לא רעים עד כדי כך, אבל הם טיפשים מאוד מאוד מאוד. יחד עם זה, הם עשו דברים שלא עושים. הם גנבו, הם הונו, הם ממשיכים לעשות את זה, הם נהנים מהכסף, על חשבון אנשים תמימים שלא עוזרים להם במיל. זה פשוט הונאה, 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 הונאה. הונאה זה נשמת החיים שלהם. הם שואלים. חלקם עכברים קטנים, אבל הם שואלים. הם כולם עובדים אצלי. הם מקבלים משכורת, באנרגיות. גם הדמונים סביבם, נותנים להם הרבה מאוד אנרגיות ואינטליגנציה להמשיך לעשות את זה. אתה מבין מה שקורה, כיוון שהחבר'ה האלה, השואלים, הם לא רעים, אבל הם עושים מה שנקרא מעשה גניבה לייט, כמו גנבנו פה, עוננו פה, מכרנו משהו שלא עובד, אבל פתאום קורה משהו שבתוך הקומבינציה של העשייה שלהם מת בן אדם. פתאום הנזק שהם גרמו לאנשים היה נזק קטלני לנשמה אחת. ברגע שזה קורה, אותם אנשים לא יכולים לברוח מזה. יש לכם מערכת משפטית שהיא בעצם מערכת משפטית שלי, אבל בעולמות האנרגטיים היא שלי, ולכן גם אני מאפשר להם להמשיך לעשות את זה, כיוון שמערכת המשפטית בדרך כלל תיקח את הכל בסחבת ותאפשר להם לעשות מה שהם עושים. אבל למעשה הם לא יודעים שהם מוכרים את נשמתם ברגע הזה. כי ברגע שהם, מעשיהם, גרמו למותה של אישה או מותו של ילד או מותו של גבר, כאן יש מה שנקרא את העצירה האחרונה לפני נקודת האל חזור. תקשיב טוב למה שאני אומר לך. בנקודת העצירה באים השדים והמלאכים לדבר עם אותו בן אדם. במקרה הזה אני מעביר לך את המסר. השדים והמלאכים עומדים שם מול הבן אדם, מול התהום. אני נמצא שם, השדים נמצאים שם עם החוזה, המלאכים נמצאים שם עם חבל הצלה, וכל אחד מנסה לשכנע אותו. עכשיו, אני חייב לומר לך משהו. הנפילה אליי הרבה יותר קלה. לכן רוב האנשים פשוט בוחרים לחתום איתי חוזים נשמתיים ברגע הזה. אבל יש עוד אפשרות, שהנשמה של אותה בן אדם תתעורר ותאחז בחבל. ואז יש מאבק ביני לבין המלאכים. אם האדם נאחז יותר מדי חזק בחבל, הם מצליחים לחלט אותו, ואז הוא מתחיל מסע קשה מאוד של תיקון. אבל יש בו חיים. אני לא שם. אני עדיין כל הזמן אנסה לקחת אותו משם, אבל הוא כבר בחר, ואז הוא יסתובב חזרה, והוא יצטרך להגיד את האמת. זה מאוד קשה לאגו. אתה מבין, אנשים לא יכולים. הם באים למבחן האגו האחרון, וכולם נופלים. אני נותן לך את האפשרויות, כי אתה לא שונא אף אחד שם, לא, אני לא שונא. השטן הגדול שיושב שם, פתאום גדלת? לא, אני לא שונא. אני, מיכה שראל, לא שונא אף אחד. אני שונא דיספשן. אני שונא אותך. זאת אומרת, זה בסדר שאתה שונא אותי, אתה צריך לשנוא אותי, כבן אדם שלא. אבל אתה לא שונא בני אדם, אמרתי לא. אני שונא התנהגויות. בסופו של דבר, אם בן אדם כל הזמן עושה את זה, אני יכול לשנוא אותו גם בתוך ההתנהגות שלו. הוא אומר, כן, אבל זה לא טוב לך, מיכה שראל. אתה לא צריך לשנוא יותר מדי. אמרתי לו, אני שונא התנהגויות. אבל אם בן אדם כל יום עושה את אותו הדבר,
והוא הולך לנקודת האל חזור. יש לך הצעה איך לא לשנוא אותו? הוא אומר, קשה לי מאוד, אני שטן, אני לא יכול להגיד לך מה לעשות כאן. אני מבין אותך שאתה שונא אותו, כי הוא חריית. הוא חריית כמוני. הוא מתדלק אותי, מה אתה רוצה? אני מספר לך איך זה עובד. אתה תפתור את הבעיה. אמרתי לו, אני בסדר עם השנאה לאנשים כאלה, כי כל פעם שאני מנסה לסלוח להם, עושים את אותו דבר על המחרת בבוקר. ואז זה מחזק אותם. אבל תיתן להם צ'אנס, אומר השטן. ואני מאוד התפלאתי שהוא אמר את זה. תן להם צ'אנס שבנקודת האל חזור, על פי תהום, הם יבחרו בחבל, ולא בחוזה שלי. אני אומר לך את זה כי אני נותן לכם כלים איך ברגע האחרון. יש שם אנשים שמתקרבים מאוד אל התהום, אל נקודת האל חזור. יש אחת שכבר נמצאת שם ממש על נקודת האל חזור. והיא לא נראה שהיא הולכת לקחת את החבל. אני אומר לך את זה מכיוון שיש לך גם אחריות כלפי אותם אנשים. אתה בתור בן אדם, בתור אחד שעובד אצל ההוא. אני לא דואג בקטע הזה. רוב המוחלט של אנשים שהגיעו לנקודת האל חזור, בחרו בחוזה איתי, כי זה יותר קל, במצב שלהם. אז שאלתי אותו מה קורה אם בן אדם בחר, הסברת לי מה קורה אם בן אדם בחר בחבל של המלאכים, אבל אם בן אדם בחר בחוזה איתך, מה קורה איתו אחר כך? הוא אומר, הסול שלו כבר לא שלו. הוא חדל להרגיש שום דבר שקשור אל חמלה או אל בני אדם, הוא ימשיך לשחק אותה, אבל הוא יהיה טיירנט קשה מאוד. הוא יתחיל לעשות מעשים קשים מאוד, כמו לגרום לרצח או לתכנן מעשי רצח, כל זה בהסתר כמובן, כי הוא צריך לשחק אותה. כמו אותם מנהיגים שמנהיגים את העולם. האירוניה הגדולה היא ששמתי את אותם אנשים וחילקתי להם חצאי אמיתות. אתה יודע שמים הם בסדר, כל מכשיר חיצוני הוא בסדר, אבל כדי להיות בריא אתה צריך להיות משהו אחר לגמרי. אתה צריך להיות ולעשות וללכת אל המקום שבריאות נמצאת בה, ויש לך את כל הג'יירוסקופים הפנימיים. לכן אתה בא לראיין אותי, ישראל, מכיוון שאתה עשית את זה. אני הפסקתי אותו באותו רגע, אמרתי לו, תקשיב, זה נשב יותר מדי. לא בשבילי, אני רואה את כל מה שאתה אומר. אני מבין שאתה מדבר על הפוזיישן של הסול. זאת אומרת, תבין שרוב בני האדם נמצאים בתוך המסלול של אל התהום הזה. אחרי שהם מתים, הם הופכים להיות דמונים. חלקם דמונים קשים, תלוי או בגודל הזוועות שהם חוללו. או מה שקרה כתוצאה מהמעשים הישירים שלהם, או חוסר האחריות שלהם. כשהם מוכרים את הנשמה שלהם אליי, כבר אין להם דרך חזרה לשום דבר. הם רק יכולים להיות יותר גרועים במה שהם עושים. או יותר טובים בשבילי. ואז הם הופכים לדמונים, ואין מקום כבר בפרגטרי שלכם לכל הדמונים, אז הם משתחררים ומנסים לשכנע אנשים אחרים בחיים לעשות את אותם מעשים. והיום אנחנו מאיצים מאוד מאוד, כי זה קץ הזמנים, אתה תראה הרבה יותר תופעות כאלה. בקרב המקומות שאתה לא ציפית לראות אותם. פתאום אנשים שמדברים איתך יפה, פתאום תראה שהם סוכנים כפולים. זה הכל שלי כמובן. אני חייב לנצח ואני עושה כל מהלך, אני מספר לכם איך אני עושה את זה. זאת נקראת מחירת סול, זה הפוזיישנס של סול. כולם בדרך לשם, חוץ מבודדים. למגינת ליבי, אתה לא תמכור לי את הסול שלך. אמרתי לו, that will never happen. הוא אומר, כן, זה בסדר, אתה מעולם לא היית באזור הזה. תמיד היית שלו, ולכן גם ניסיתי להרוג אותך ולא הצלחתי. אבל יכול להיות שאני אצליח לעשות את זה בהמשך הדרך. אמרתי לו, אתה תמיד תנסה, זה לא פעם ראשונה, ואתה גם לא מפסיק לעשות את זה, אבל טוב שאתה מזכיר לי מדי פעם על הכוונות שלך. הוא אמר, כן, אני אמשיך לעשות לך את זה, אני אמשיך לאתגר אותך כל הזמן, ואתה צריך להיות במיטבך. זה המשחק שחמט שלנו. אמרתי לו, תודה רבה על הרעיון הזה, זה מטלטל. הוא אומר, כן, זה גולת הכותרת, אבל שתבין שכולם הולכים בדרך הזאת. כל הפוזיישן שדיברתי עד היום, הם בעצם, כשאתה מסתכל על זה ממבט קצת מלמעלה, אתה רואה שכולם הולכים אל אזור של מחירת נשמה, אליי.
ורק בודדים בוחרים בחבל. או אלה שבחרו בחבל מראש והם נלחמים בי, שזה אחוז קטן מבני האדם, קטן מדי. רוב האנשים יהפכו לשדים, וברגע שיש יותר מדי שדים על הפלנטה, יהפוך לסיוט אחד גדול. היא לא תחזיק מעמד עם הרעל הזה, הרעל האנושי הזה. תפקידך, אם אתה רוצה, זה להזהיר אנשים מהסכנות של כל הפוזיישנס האלה. טוב, בשלב זה אמרתי לו תודה רבה. הוא אומר, זה בסדר שלא תלחץ לי את היד, היא גדולה מדי בשבילך כרגע, והמראה שלי הוא הדמיה של חלק קטן ממה שאני. אבל ברעיון ה-15 הייתי צריך להראות אותה. נפרדתי ממנו והלכתי בשקט, כבד, מאוד כבד, מאוד, מאוד כואב גם. ואותה נזירה שהיא בעצם אחת מהמפתות, אני גם לא יודע אם היא לא אחת מהערפדיות הקטלניות האלה, אבל היא הייתה נזירה והיא עשתה את התפקיד שלה והביאה אותי הביתה, כד הקידה והם הלכו. לקח לי יום להתאושש ולהקליט לכם. אני מצטער על עומק וקושי הדברים, אבל אולי המשפט הזה, תתעוררו, הוא משפט שלא צריך להפוך אותו לכזה מין חסר ערך. ההתעוררות צריכה להיות אל עצמנו. ומה אנחנו מתהלכים, מה בעצם אנחנו עושים, ואיך אנחנו מרמים את עצמנו, כי בעצם בסופו של דבר, כשאנחנו מנסים לרמות את עצמנו, אנחנו לא מצליחים. כשאנחנו עושים את זה, אנחנו מזנקים בזינוקי קרב לנקודת האל-חזור. You can't cheat yourself without paying the price. And you can't call shit chocolate. You can't deceive all people all time. And you certainly cannot hurt people too much. יש מספיק כוחות בעולם הזה שלא ייתנו לזה לקרות. אבל זה היה רעיון מאוד קשה, והריאליזיישן היה מאוד קשה. אבל כרגיל, אני מעביר לכם את המידע. כולם ישמעו אותו. אני שמח. אולי תצליחו להפיק תועלת מזה. שיהיה לכם יום טוב, כאן מיכה שראל בפיליפינים, זה היה תולדות הרעיון, הקלטת תולדות הרעיון ה-15 עם השטן, ובזה אני אסיים את ההקלטה.